Happy birthday to you. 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 And many more. אילי היא הילד גבר, היא הילד קסם, היא המתוק, היא המהמם שכמוך. רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב לכבוד בר המצווה. שתמשיך להיות ילד גבר ומתוק וחברותי ואח שלנו כמו שאתה. שמעתי שאתה אוהב גלישה, שאתה אוהב מוזיקה איכותית. אז אתה אח שלנו, חייל שלך עובד אצלך. מזל טוב, מותק שלי, אושר ובריאות. אילי ילדי בכורי, אתה הגעת לגיל המצוות, אתה הופך מילד לנער בדרך להיות גבר, ואני כל כך גאה בך וכל כך אוהבת אותך, וגאה על הדרך שאתה עושה ולאן שאתה מגיע, ומאחלת לך את כל הטוב שיש לעולם הזה. תמשיך לפרוח ולצמוח כמו שאתה עושה עד עכשיו. לולי יקר ואהוב, מזל טוב. הנה הגיע הרגע שהגעת למצוות. מהרגע הראשון שפגשתי אותך, ידעתי שיש פה קסם של ילד, והיום אתה קסם, הופך להיות קסם של נער. מלא אהבה, שלווה, טוב לב, נתינה, שמחה, מוכשר, מלא מלא משפחה שאוהבת אותך וחברים. תמיד תהיה בלב שלי. אני תמיד מודה לך ולאורי על המתנה הגדולה שזכיתי להכיר אתכם ואת אמא שלך המדהימה. ואני מאחלת לך שתהיה שמח ומאושר, ושתהיה בריא, ושתהיה מסופק, ושתגשים את החלומות שלך, ושתהיה עטוף באהבה, ושתהיה הכי הרבה חשוב, מאושר ושמח. אני, אמרי ואיתי, מחבקים אותך ושולחים לך ים אהבה, מלא מזל טוב, כפרה עליך חיים שלי. אילי יקירי, המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה. תמשיך להיות אתה כמו שאתה, כישרוני, דעתן, עומד על שלך. תצליח ובגדול, אני סומכת עליך, אוהבת מלא. אילי, מזל טוב לבר מצווה. מזל טוב אילי. מזל טוב אילי, עד 120 שנה, אוהב עמנואל. מזל טוב אילי, מאחלים לך אושר, בריאות והצלחה, אוהבים אותך. היי צ'וצ'ן, מזל טוב עד 120. אושר, בריאות, שמחה, אוהב, אתה נראה גולש רצח גם השיער שלך. אליי. בקיצר אנחנו אוהבים אותך ברמות פיצוץ, אז... וואי, מה כאילו להיות ולוגרית? עכשיו כולם נשיקה. אילי, אני מאחלת לך המון בריאות, אושר, הצלחה וכל מה שתרצה, שתמיד תהנה לך חיוך על הפנים. וזהו, המון מזל טוב. היי צ'וצ'ן, אני מאחלת לך המון מזל טוב, שמחה ואושר וכל מה שתרצה. מזל טוב. צ'וצ'ן, מלא מזל טוב, אוהבות אותך הכי בעולם. מאחלות לך בריאות, אושר, שמחה ואהבה. את אמיתית, זה יצא טוב! מזל טוב לחבר הכי טוב שלי, לאיש הסודות שלי, לילד שיודע עליי הכל, לא משנה מה. מזל טוב אילי, עד 120, ומאחל לך אושר, בריאות, שמחה, הכל, כל מה שתרצה וכל מה שתרצה יתגשם, אוהב אותך. מזל טוב צ'וצ'ן, עד 120, שתמשיך להיות אתה, שיהיה לך בריאות, אושר ושמחה. אוהב אותך, יא אלוף. היי צ'וק, יא מתוק, רציתי להגיד לך שאני מאוד אוהבת אותך, ושאתה ילד מהמם, ושאתה הולך להיות כוכב יותר ממה שאתה היום. וזהו, אני מאחלת לך שתמשיך לכבוש את כולם, בעיקר את כל הבנות, ושתמשיך להיות כזה מהמם ומקסים. וזהו, אוהבת אותך מאוד. מזל טוב. אילי יקר, מה העניינים? נאחל לך לבר מצווה, שתיתן בראש, שתהנה. כולם יגידו לך לימודים, שמה לימודים, להיות ילד טוב, מה ילד טוב. תהנה מהדרך, תחייך, זה הכי חשוב. ואם אתה צריך אותי, אני תמיד פה, דודו עד. יאללה, תעשה חיים. מזל טוב.
מזל טוב! אנחנו אוהבים אותך! מזל טוב לילה! היי אילי, מזל טוב עד 120. אני נורא אוהבת אותך ומתגעגעת, ושתוכל לראות את כל הסדרות שאתה רק רוצה. מזל טוב אילי, אתה בן 13, סוף סוף אתה הופך להיות מילד לגבר, תזכה למצוות, סוף סוף אתה תהפוך להיות הגבר שאתה באמת, תשיג את כל הבחורות, יהיה לך מלא, אתה תהיה מוצלח ביותר, אני תאמין לי. אתה ילד מדהים ואנחנו אוהבים אותך, אנחנו מאחלים לך שתמיד תהיה מאושר ושמח, ואתה ילד מדהים עם לב ענק, ושתהיה תמיד מוקף באהבה וחברים, כי אתה באמת מדהים, ושיהיה לך המון הצלחה, ושתהיה שמח. אמן. בר מצווה מדהימה עם אמא בחול, בלונדון, ואנחנו אוהבים אותך ים בימבה. ביי חיים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאילי. אילי, אחי הקטן, אני רוצה להגיד לך המון מזל טוב להולדתך 13. זה כבר גיל המצוות, זה גיל שאתה יכול, הכל עכשיו תחת אחריותך. זה ההחלטה שלך, החיים שלך. אני מאחלת לך שיהיה לך גיל 13 הכי טוב שיהיה לכל ילד, שיהיה לך רק הצלחה, שיהיה לך טוב בלימודים, שתהנה כל החיים, שרק תהיה מאושר, שתעשה חיים טובים ותהנה מהיום שלך. אוהבת אותך המון, אחותך הגדולה עמית. חמוצי! מאחלת לך שתמשיך להיות כזה קוף חמוד. ואני מאחל לך שתהיה תמיד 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 שמח. ומצחיק! אוהבים אותך. תעשה לב. אילי צ'וק, מזל טוב עד 120, אני לא ממש שאתה בן 13. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תצליח ותגשים חלומות ותישאר כמו שאתה, כי אני חולה עליך ואין כמוך בעולם. מזל טוב ואני מחכה לראות אותך כבר. אילי, מזל טוב! מזל טוב! אנחנו אוהבות אותך, אוהבים ואוהבות אותך ממש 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 ממש. ואנחנו מרגישים שאתה כזה ייצוג מעולה לילד שהופך לגבר, שהוא יהיה דוגמה ומופת. גם יפה, גם חכם, גם חמוד. אנחנו ממש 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 אוהבים אותך ומחכים לחגוג אותך ואיתך בקרוב. ורפאל הכי מחכה. נשיקה. אילי יקר ואהוב, שמחה שנפלה בחלקי הזכות לברך אותך לכבוד חגיגת בר המצווה. מאחלת לך מזל טוב, בריאות ואושר. המשך לעלות ולהצליח ולהיות קסם כמו תמיד. אל תשכח, if your mind can conceive it and your heart can believe it, then you can achieve it. אוהבת, לאה.